שלום לכל הצופים בבית, פרשת השבוע, פרשת וארא. פרשה שלנו עוסקת במכות שניחתו על מצרים בעקבות כך שפרעה מסרב לשלוח את עם ישראל. ויאמר השם אל משה, אמור אל אהרון, קח מתך ונטה ידך על מימי מצרים ועל נהרותם, על יאוריהם ועל אגמיהם ועל כל מקווי מימיהם, ויהיו דם. והיה דם בכל ארץ מצרים ובעצים ובאבנים. הקדוש ברוך הוא מצווה את משה שיאמר לאהרון שינטה את ידו על מימי מצרים ויהפוך אותם לדם. ויעשו כן משה ואהרון כאשר ציווה השם. וירם במטה ויח את המים אשר ביאור לעיני פרעה ולעיני עבדיו, ויהפכו כל המים אשר ביאור לדם. משה רבינו שומע לציווי השם, ואהרון מכה את היאור. אוהב מצוות לא ישבע מצוות. אתם יודעים על מי נאמר הפסוק הזה, המאמר הזה? המאמר הזה נאמר על משה, שמשה רבינו לא ויתר על שום מצווה. כל מצווה שיכל לעשות ולקיים היה רודף אחריה כמוצא שלל רב. קצת יש לי קושי עם זה. פה יש מצווה. המצווה היא להקות את היאור כדי לגאול את עם ישראל. משה רבינו מצווה מאת השם, ועם כל זה לא משה רבינו עושה את זה, אלא הוא נותן לאהרון להקות את היאור. הרי הקאת היאור מביאה לאמונה בהשם. הקאת היאור עושה קידוש השם בעולם. הנה תראו מה קורה למי שממרא פי השם. איך אתה מוותר על כזה דבר, משה? איך אתה בכזאת קלות נותן את זה למישהו אחר? באמת צריך להבין מה ההיגיון שמאחורי הדברים. אומרים חז"ל, משה רבינו לא יכול להקות את היאור מפני שמשה רבינו חייב הכרת הטוב ליאור. משה רבינו מהסיבה הזאת גם לא מכה את האפר, כי הוא חייב הכרת הטוב לאפר. כלפי מה הדברים אמורים? הרי כולנו זוכרים שמשה הקטן היה בתיבה ביאור. אז היאור התמין אותי, החביא אותי, עזר לי כשהייתי במצוקה. איך אני אכה אותו עכשיו והפוך אותו לדם? האפר הרסייה בידי, כאשר היכיתי את המצרי, היה סכנה שיראו, ימצאו גופה, ואז על ידי זה יכולים מיד לתפוס אותי. טמנתי אותו בחול, אז האפר שרת אותי, החול סייע בידי. אני אלך עכשיו ואכה את החול, אפוך אותו להיות קינים? משה רבינו לא מכה את היאור, לא מכה את האפר. זה נקרא לא להיות כפוי טובה. בור ששתית ממנו, אל תזרוק בו אבן. נפלא מאוד, רק לגמרי לא ברור לי הרעיון. אם אתה עשית לי טובה, אני אחרי זה משיב לך רעה, אתה צודק כשאתה טוען, אתה סתם כפוי טובה. עשיתי לך טובה וככה אתה מחזיר? עשיתי לך טובה וזה התודה שלך? באמת, טענה נכונה. בן אדם עזר לך, תהיה בן אדם, תן לו בחזרה, תטיב לו בחזרה, אל תהיה כפוי טובה. אבל תאמרו לי, היאור עזר לי, האפר עזר לי. אני צריך להיות בעל הכרת הטוב ולהשיב טובה למי? לאפר? ואם לא אשיב ליאור טובה, הוא יקפיד עליי? הוא יכעס עליי? מה בכלל הרעיון לא להיות כפוי טובה לדומם? אז מילא המשפט האומר, בור ששתית ממנו, אל תזרוק בו אבן, זה איזשהו משפט שהוא נאמר כמטאפורה, כרעיון. אבל באמת, שולחן שעשה לי טובה, אני צריך להכיר לו תודה, וכל דבר גשמי שעשה לי טובה, אני צריך להכיר לו טובה ולא לפגוע בו. מה ההיגיון? דבר גשמי הוא לא מרגיש, ואם יפגע בו, הוא יסמיק, הוא ייפגע, יהיו לו תחושות לא נעימות. מה ההבנה בזה? אומר הרב דסלר, יסוד עצום. אומר הרב דסלר, אתה צודק. היאור לא יקפיד עליך, האפר לא יכעס עליך. אבל השאלה, איזה מידה קנית אתה בעצמך? איזה מידה אתה רכשת בזה שהיית כפוי טובה כלפי היאור? שהיית כפוי טובה כלפי האפר? קנית מידה שלילית שנקראת כפיות טובה. זה דבר לא טוב.
ולכן אומרים לך, תכיר טובה ליאור, תכיר טובה לאפר. לא כי הם צריכים את זה, כי אתה צריך את זה. כי אתה מחבל ומקלקל במידות הטובות שלך, אם אתה כפוי טובה גם כלפי דומם. זה מראה שיש בך איזשהו דבר שלילי, זה מראה שהדבר הזה הוא מקולקל, המידה הזאת היא פגומה אצלך, לא בשבילו, אלא בשבילך. אנחנו מבינים את זה שבעצם כל אדם, בעצם בריאתו, יש לו את הטבע הזה שצריך להכיר טובה, יש לו את ההבנה הזאת שאם בן אדם עשה לי טובה, צריך להכיר לו טובה, לא להיות כפוי טובה. זה כל כך מובן לנו בשכל, עד שלגמרי לא מובן לנו למה יש כל כך הרבה כפוי טובה. הרי זה דבר בסיסי אצל האדם. נתנו לך, עזרו לך, אל תהיה כפוי טובה. אז למה אנחנו מוצאים כל כך הרבה אנשים שנתנו להם ועזרו להם? והם מסוגלים אחרי זה לכפור בטובה. הם מסוגלים אחרי זה עוד להתנהג בצורה מחפירה כלפי אלה שעזרו להם. מה ההבנה בזה? מאיזה מידה זה נובע? צריכים לדעת שכדי להיות אדם עם הכרת הטוב, צריך קודם כל לחוש שעשו לי טובה. אם אין לי תחושה כזאת, איך יהיה לי הכרת הטוב? אדם שקוצר את השדה שלו, אדם שמכניס את יבולו הביתה, ולא מבין שיש מישהו שנתן לי את כל זה. אומר, על מה תודה? אני עבדתי. כן, עבדת, אבל מי קבע שהאדמה תגדל? ולמה היבולים שלך לא נשתדפו? ואיך זה שהצלחת, ברוך השם, את הכל להכניס הביתה, ויש כזאת ברכה בתבועה? מישהו עשה את זה, מישהו נתן לך את זה. אם בן אדם לא מבין את זה, יוצא שהבן אדם הזה הוא בעצם כפוי טובה. כפוי טובה זה אדם שלא מבין שהוא צריך להגיד תודה על משהו שעשו לו. הרבה פעמים מה שנותנים לנו כל כך מובן מאליו, שלא מרגישים שצריך להגיד תודה. למי? לאשתי? על מה? על ארוחת הצהריים? נו, זה התפקיד שלה, מה אתה רוצה? מה, אני הלכתי לשחק? אני הלכתי לעבוד. מה, אני עבדתי בשבילי? עבדתי גם בשבילה. אני אגב, הכסף נכנס לשנינו, אז היא הכינה צהריים. לא, לא, אדוני, זה ממש ממש לא לגמרי פשוט. אם אשתך עשתה, אם אשתך תרחה, תגיד, תודה רבה אשתי. אני מאוד מעריך את מה שעשית. האוכל ממש היה נהדר. אל תהיה כפוי טובה. האלף בית זה להרגיש שאני חייב. להרגיש שאני צריך להגיד תודה. כולנו מכירים את זה מהילדים שלנו. הילדים הם עם כפוי טובה. למה? מה זאת אומרת? על מה תודה? מה? אמא חייבת לעשות כביסה. אמא חייבת להכין צהריים. אבא חייב גם להביא לי כסף. מה זאת אומרת? אם לא, מי הכספומט שלי אם לא אבא? הוא חושב פעם להגיד תודה? לא, הכל הרי מובן מאליו. כך אתה מגדל ילד אגואיסט שאין לו הכרת הטוב. האלף בית להכיר טובה פירושו לדעת נתת לי משהו. הענקת לי, אני חייב לך. אני מאוד מודה לך. הגמרא אומרת, אורח טוב מה הוא אומר? כל מה שטרח בעל הבית, טרח בשבילי. כמה הוא התאמץ, כמה הוא התייגע, כמה סלטים, איך בעלת הבית דאגה לסדר את הכל בצורה כל כך נפלאה. הכל בשבילי. אבל אורח רע, מה הוא אומר? מה בשבילי? שמע, יש פה עוד 10 אנשים, אני אחד מתוך 10 אנשים, הוא דאג לכולם, גם בשבילי, אז מה הוסיף? עוד חתיכת אוף. נו באמת, מה אתה עושה מזה כל כך הרבה רעש? קצת עוד, מה? כל כך? צריך תודה, ומה תודה? מה צריך את כל זה? זה כפוי טובה, זה אורח רע. האורח הטוב מסתכל על מה התאמצו. האורח הרע תמיד מנסה לגמד את הטובה שעשו לו. למה? כדי לא להיות חייב, אני לא חייב לך כלום. אם נעמיק בדברים, נראה שיש בזה הבנה קצת יותר פנימית. יש ביטוי שאומר אסיר תודה. חשבתם פעם על הביטוי, מה זה אסיר תודה? אם עשית לי טובה, אני ברגע הזה הופך להיות אסיר שלך. אני כבול לך. אני באופן טבעי אוהב להיות חופשי. אני לא אוהב להיות כבול לאף אחד. אתה עשית לי טובה, אני עכשיו חייב לך כל הזמן. אני כל הזמן הולך בתחושה, הוא עשה לי טובה, אני צריך להחזיר לו. אני לא אוהב להיות חייב. מי שלא אוהב להיות חייב, מעדיף הרבה פעמים לכפור בטובה. מה הוא כבר עשה לי? מה אתה מדבר? אני יכלתי להשיג את זה לבד. לא, במקרה הוא היה שם, אז הוא נתן לי. מה אתה? לא חייב לו שום דבר. האדם, מתוך שלא רוצה להיות אסיר תודה,
אז הוא מעדיף לכפור בטובה. לא חייב לו כלום, ואל תגיד לי שאני צריך להחזיר לו, אל תגיד לי שאני צריך לתת לו. ולכן הרבה פעמים קורה שדווקא אותם אנשים שעשית להם הרבה טובות, דווקא הם הכפויי טובה הכי גדולים. ריבונו של עולם, למה? דווקא בגלל שעשית לו טובה, הוא מרגיש אסיר תודה. הוא רוצה להשתחרר מזה, להתפרק מהעול הזה, אז הוא כופר בטובה. פעם החתם סופר היה מישהו שרדף אותו. אז החתם סופר אמר, אני לא זוכר שעשיתי לו הרבה טובות שהוא רודף אותי כל כך. אתם מבינים? אם מישהו רודף אותך, תזכר כמה טובות עשית לו, אולי זה הסיבה שהוא רודף אותך. נורא והיום. אנחנו כולנו מכירים את זה מעולם ההלוואות. הרבה פעמים הדרך לאבד חבר זה לתת לו הלוואה. הוא היה במצב של מצוקה, עזרת לו, נתת לו. כשמגיע השלב שהוא צריך להחזיר, הוא מנסה להתנער מזה, מנסה לקבל עוד דחייה, מנסה להסביר לך שאתה בעצם סתם מנדנד לו ואתה לא מתחשב במצב שלו, ובמילים פשוטות אתה מאבד את הכסף וגם מאבד חבר. מאיפה הכפיות טובה הזאת? אני חייב למישהו? זה קולה אותי, אני אסיר תודה. אז האדם מחפש, יתפרק מזה. כפוי טובה, הרבה פעמים זה סיבה לכך שהבן אדם לא רק שלא מכיר טובה, עוד עושה רעה. אם העמקנו עד כאן, רבנו ירוחם ממיר מעמיק עוד קצת, ועומד על תכונה שיש בנפש האדם, שהרבה פעמים אנחנו לא שמים לב אליה, אבל אם נתבונן, נראה שהתכונה הזאת באמת מקננת בתוכנו. אומר רבנו ירוחם ממיר, עשית טובה לבן אדם, נתת לו, הענקת לו. הוא רוצה להחזיר לך, הוא בא כדי להחזיר לך. הרבה פעמים באופן טבעי זה יוצא לנו, לא, באמת לא עשית לי, באמת לא עשיתי כלום בשבילך, מה אתה מדבר? לא, זה כבר היה לי ממילא, לא, זה שום דבר, זה שום דבר, אתה לא צריך להחזיר לי, לא, זה בסדר. אנחנו מסרבים לקבל. נדמה לנו, אומר רבנו ירוחם ממיר, שהיה אומן בהכרת נפש האדם, נדמה לנו שזה מידה טובה. אתה רואה איזה בן אדם טוב אני? הוא, עשיתי לו טובה, הוא רוצה להחזיר לי ואני סרבתי, לא רציתי לקבל. כי באמת עשיתי את זה מכל הלב. אתה מרגיש טוב עם עצמך. נראה לך שזה נובע ממידה חיובית? דע לך, אומר, זה נובע ממידה שלילית. עשיתי לך טובה. מאותו רגע אתה מרגיש בעל חוב כלפיי. אתה חייב להחזיר לי. אתה מחפש הזדמנות כדי להחזיר לי, ואני מסרב. למה? אני רוצה להנציח את זה שאתה בעל חוב שלי. אתה חייב לי. תישאר חייב לי. אני מעדיף שאתה תישאר חייב לי. מה תחזיר לי עכשיו? לא, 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 לא. אני מעדיף שאתה כל הזמן תרגיש שאתה חייב לי. מתוך זה אני לא רוצה לקבל טובה שאתה בא להחזיר לי. למה? יותר נוח לי שתישאר חייב לי. זה מידה שלילית. אומר רבן ירוחם ממיר, עד רבה, אתה צריך ליצור הזדמנויות שהחבר שלך יוכל להחזיר לך. למה? כדי להוריד מעליו את המסע הזה, כדי להוריד מעליו את התרחה הזאת, שלא ירגיש שהוא חייב לך, שלא ירגיש שכל הזמן הוא צריך, יש פה מישהו שאני צריך להתנהג אליו, לא בצורה טבעית אני צריך לתת לו, אני חייב לו, הוא עשה לי פעם טובה, לא, לא, תיזום הזדמנות שיוכל הוא לתת לך, שיוכל הוא להעניק לך, ואז הוא יוכל לפרוע את החוב של שהוא חייב לך, ואז על ידי זה הוא כבר לא ירגיש שזו תחושה של אי נעימות כלפיך. נחזור לשאלה שפתחנו בה. שאלנו, משה רבינו, יש לך הזדמנות להקות את היאור ולקדש שם שמיים ברבים, שכולם ידעו שיש בורא לעולם. איך אתה מוותר על זה? איך בכזאת קלות אתה מוסר את הזכות הזאת לאהרון אחיך? התשובה היא, אומר משה, נכון, יש פה קידוש השם גדול, יש פה זכות גדולה, אבל לי יש מחויבות אחרת, והמחויבות שלי היא הכרת הטוב, וזה יותר חשוב מהקידוש השם שיהיה שם. יותר חשוב, ואסביר גם למה. הכרת הטוב היא היסוד, היא הבסיס לעבודת השם. בלי הכרת הטוב אין בכלל יסוד ובסיס לעבוד את בוראינו, ונסביר גם כן למה. ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. אומרים חז"ל, פרעה התחיל בכך שהוא שכח את הטובות שיוסף עשה לו. הוא שכח את זה שיוסף הציל את כל מצרים. מה אתה עכשיו עושה? הולך ומשתעבד בילדים שלו? מענה אותם בייסורים קשים? אפילו על היטלר לא סיפרו שהוא לקח ילדים ושחט 150 בבוקר, 150 בערב כדי לרחוץ בדמם? אכזריות נוראה. איך אתה עושה דבר כזה, פרעה?
קצת הכרת הטוב. אומרים חז"ל, זה התחיל בכך שהוא לא הכיר טובה ליוסף. במה זה הסתיים? לא ידעתי את השם. מסקנה, מי שלא מכיר טובה לחבר שלו, כפוי טובה כלפי הזולת, בסופו של דבר יהיה גם כפוי טובה כלפי הריבונו של עולם. קנית מידה בנפש שהיא כפיות טובה. עשו לך טובה ואתה שוכח מזה. אתה שוכח מזה, אתה גם תשכח את כל הטובות שבורא עולם עשה לך. לכן אומר משה, כדי להיות בעל הכרת הטוב לריבונו של עולם, על מה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, ואם היינו רוצים להודות, הרי אפילו פינו מלא שירה קיים, ולשוננו רינה כהמון גלה, וספתותינו שבח כמרחבי רקיע. אין לנו מספיקים להודות אפילו על אחת מאלף אלפי אלפים, ורוב ריבי רבבות פעמים הטובות, ניסים ונפלאות, שהקדוש ברוך הוא עשה עמנו ועם אבותינו. אז הבסיס, היסוד לעבודת השם, זה הכרת הטוב. להגיד תודה ריבונו של עולם. ובאמת, זה כל מה שנדרש מהאדם. אתה לוקח כוס שתייה. ברוך אתה השם, שהכל נהיה בדברו. מה בעצם אמרת? תודה ריבונו של עולם. אני לא כפוי טובה. עשית לי טובה, אני מודה לך ריבונו של עולם. זוהי הכרת הטוב הנדרשת מן האדם, זה היסוד של עבודת השם. אומר משה, אם אני כפוי טובה כלפי היאור, כלפי האפר, חסר לי את היסוד של עבודת השם. ולכן משה רבינו כל כך משתדל להיות בעל הכרת הטוב. מישהו עשה לי טובה, תגיד לו תודה. מישהו עשה לך טובה, תאריך את זה, תכיר בזה, תחזיר לו. ואז על ידי זה באמת אתה תהיה אדם שגם לומד להכיר את הטובות של הריבונו של עולם. אתה באמת תרגיש כמה הקדוש ברוך הוא עזר ונתן לך. קראתי על החזון איש, שכשהוא הגיע לארץ, אז רבנו ירוחם לייבוביץ', רבנו ירוחם ממיר, שלח אליו איזשהו תלמיד שלו, שקראו לו, כמדומני הרב הורוביץ זה היה, והוא אמר לו, תדע לך שהגיע אדם גדול לארץ ישראל, הוא לא מכיר את המקום, הוא חדש כאן, תשתדל לעזור לו במה שאתה יכול. הרב הורוביץ שכבר היה גר כאן, וכבר היה מעורה פה, עזר לחזון איש, לזכור דירה, עזר לו להתמקם, עזר לו בכל מה שהוא היה יכול לעזור לו. בשלב מסוים, החזון איש הרגיש חוב גדול של הכרת הטוב כלפיו, והצדיקים תמיד מרגישים חוב של הכרת הטוב, ואז הוא אומר לו, תגיד לי, מה אני יכול לתת לך? מה אני יכול להעניק לך תמורת כל מה שהשתדלת בשבילי? אני רוצה לפרוע את החוב הזה. אמר לו הרב הורוביץ, אני מעדיף כבוד הרב שאתה תישאר חייב לי. חלפו שנים, הרב הורוביץ חלה, נפל למשכב, רופאים אמרו שהסיכויים של ההחלמה קלושים. הרב הורוביץ ראה את המצב הנורא, שלח שליח לחזון איש. הודיעו לחזון איש, הרב הורוביץ חולה. חזון איש זכר, הרב הורוביץ עזר לי, אני חייב כלפיו, יש לי הכרת הטוב כלפיו. החזון איש בקע רקיעים בתפילות, והרב הורוביץ החלים. קודם כל, כמה פיקחות היה לו. תשמור את הזכות הזאת של החזון איש לשנים הבאות. תנצל אותה עכשיו, לך תדע מה יהיה. אבל הוא שמר את הזכות הזאת, וזה השתלם. החזון איש ידע, אני חייב לו. אז הוא עשה כל מה שביכולתו, על מנת שיחלים ויתרפא. זה הכרת הטוב, זה אדם גדול. אדם גדול יודע, אם אני כפוי טובה כלפי האדם, אני גם אהיה כפוי טובה כלפי הריבונו של עולם. איך אפשר להיות כפוי טובה? מישהו נתן לך, עזר לך. איך אתה תעלים את עיניך ממנו? ולכן, החזון איש השתדל כל כך. קראתי על הרב מבריסק, שפעם עשה חתונה, לפני שנים, 50 שנה, עשה חתונה, אחד האולמות הוותיקים בבני ברק, באולם וגשל. נסתיימה החתונה, הרב מבריסק בא כדי לשלם, ובעל האולם אומר לו, לא, לא, כבוד הרב, מכבוד הרב אני לא לוקח כסף. בשום אופן לא מוכן לשמוע, זה על חשבוני, החתונה עליי, אני לא לוקח כסף. אמר לו הרב מבריסק, תגיד לי, אתה חושב שאתה עושה לי טובה בזה שאתה לא מקבל ממני כסף? הוא אומר לו, תדע לך שזה בדיוק הפוך. הכסף שאתן לך, זה הדבר הכי זול מבחינתי, שבו אני יכול לפרוע את החוב שלי כלפיך. נתתי לך כסף, סגרתי את החוב. אם לא, הוא אומר לו, כל החיים אני אהיה חייב לך. תן לי לשלם לך. זה הדרך היותר קלה והפשוטה מבחינתי לסגור את החוב בינינו. זה אדם גדול. אדם גדול יודע, קיבלתי ממישהו משהו, כל החיים אני חייב לו. הכרת הטוב.
זה היסוד של הפרשה. מלמד אותנו משה, כדי להיות אדם שמגיע לדרגות הגבוהות ביותר של עבד השם, לדרגות הגבוהות ביותר של ענווה, להרגיש שכל אחד נתן לי, העניק לי, אני חייב לו, כדי להגיע לזה צריך להיות אדם בעל הכרת הטוב. להרגיש שהשני עזר, הוא נתן לי, אני חייב לו. האישה מרגישה כך כלפי הבעל, הבעל חש כך כלפי האישה, כל מה שהוא עשה זה בשבילי, כמה הוא השתדל בשבילי, כמה הוא מתאמץ בשבילי. הילדים כך מרגישים כלפי ההורים שלהם, כמה אני חייב להורים האלה, כמה הם התאמצו בשבילי, כמה הם השתדלו בעבורי, כמה הם נותנים עכשיו ומשתדלים בשבילי. זה יסוד הבניין, כדי להיות בן אדם, כדי להיות בעל מידות טובות, הכרת הטוב, השתדלו בעבורך, תגיד תודה יפה ותשתדל גם להחזיר. ואז באמת, מי שמכיר בטובתו של חברו, גם יכיר בטובתו של מקום. אז באמת אתה תדע להעריך כמה הריבונו של עולם נתן לך. אם פעלת, מה תיתן לו? ומה מידך ייקח? כל מה שאעשה, לא אוספתי לריבונו של עולם מאומה. הקדוש ברוך הוא לא צריך את המצוות שלי. אם פעלתי ונתתי, נתתי לעצמי. כמה אני צריך להודות לריבונו של עולם על כל מה שהוא השפיע עליי, מבלי שאני נתתי כלום? ומה בסך הכל מבקשים, כמו שאמרנו? רק להגיד תודה. רק תגיד תודה, הכרת הטוב. יסייע לנו השם לראות רק טוב, ולדעת להודות על הטוב שאנחנו מקבלים מאת הריבונו של עולם, ומאת כל אדם. תודה רבה לכם על ההקשבה, והמשך צפייה מהנה.